זה נראה לכם מצפים? בואו תראו את המצפה. במצפה קבז אנחנו קמים ברבק. 5 דקות. טוב, אולי לך מכאן ברבק. יאללה חבר'ה, תקימו את עצמכם. גם אתה יובל. זה עבודה, אני הולך איתם לחתונות. כן, זה נראה ברמה, הן קופצות כל הבחורות. הולך לשירותים במטרה למצוא את התא. בוא נראה. צחק. מוזר. הנה יד. יאללה, נכנסתי לחוץ. בוקר טוב לספם. בקב"ז הבנו שהעבודה ברבק זה לא הפתרון. ועל זה החלטנו שעובדים רגוע. אבל אם יש מישהו שקשה לרסן, זה ברמן. מה עשית לי לגפן? כתבת לי את הפאקינג גפן! מה עשית? מה רק מצטער? לא התכוונתי. יאללה, אימון קרב מגע. בוא ניתן בראש. יאללה. כיף אגרוף. אוי. יצאתי החוצה. תראו מה זה. אנחנו שוב פעם בוני ספסלים. הצטרפתי אליו. איך אני כוח לרוץ עכשיו? ההצלחה מורכבת מ1% של השראה, 99% של הזעה. היידה, הגענו למעיין. וילה. כמובן שאורי כבר חיכה שם עם קפה. עמי, תתקלח כבר, יא מסריח. סוף שינה, סוף. שמירה עכשיו, מה? שלום כולם, מי שלא מכיר, אני מרכז פה את כל השטחים שנמצאים מכביש 65 מערב ועד הים, גם גלת, גם נטוע בגזרה שלי. במהלך סיור שביצעתי פה אחרי גנבי פרות מחבלים מהרחבה הסמוכה, נתקלתי פה בשריפה הזאת שהמחבלים הציתו. כמובן שבלי לחשוב פעמיים אני יודע איך פועלים בשריפת. מצפה קב"ז מוציאים מראה ביום, מוציאים מראה בלילה. אפילו לברמן נתנו אחריות. השמירה נגמרה כבר לפני שעה. מחכים לטרמפ שלנו.
I am in